פלייאוף. מיד מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. פלייאוף בחסות? מחפשים לקנות רכב? רוצים לשדרג את הרכב הקיים? עכשיו זה סיפור כליל. רכב כליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב כליל, ברקת שבע חיפה. ועכשיו, הפלייאוף מתחיל! ערב טוב, שבוע טוב, הפלייאוף מהדורת יום ראשון, פותחים שבוע וואו, שבוע אש לפנינו. בעיקר כי הכל גועש מסביב והכל רועש ואנחנו שומעים וקוראים ומקבלים את התגובות. רוי ישראלי כבר כותב אין הוי הפרנויה ואין כלום, כאילו קרא את הליינאפ שלנו. אז נאמר ערב טוב ותודה רבה לכל עמודי הפייסבוק שמשתפים אותנו, מועדון אוהדים מכבי חיפה ועמוס חיפה, ורק בחיפה יש מכבי. מכבי חיפה, קבוצת האוהדים הרשמית, הכל על מכבי חיפה, The Green Wall, מכבי חיפה, עמוד האוהדים הרשמי, שרופות ביציאה, שמחר יום האישה הבינלאומי, אז אנחנו פה מרימים להם, מרימים להן, למין היפה, כמובן שאנחנו מפרגנים גם... אגב, קראתי פוסט מעולה שלהם היום. פוסט נדיר. תמיד יש שם דברים נדיר. לעניין. משפחה ירוקה, מכבי חיפה התכונים וותיקי מכבי חיפה. שני הנושאים הראשונים מהם תבחרו אחד, הם... האפשרויות, אופציה א', הטעות של חבשי. אנחנו לא מדברים רק על הטעות אתמול, אנחנו מדברים על הטעות של חבשי בכללי. אולי את הטעות גם לעלות עם חבשי. לא יודעים. דבר על הכל. האפשרות השנייה, לקראת הפועל חיפה, הפועל כפר סבא, ואיזה קרב צפוי הערב, לקבוצה של חיים סילבס במאבק על הכרטיס לפלייאוף העליון, חייבים לנצח את... את הפועל כפר סבא, אם ברצונם לסיים את העונה הסדירה בפלייאוף העליון. אין שום סיכוי, עזוב, תתקדם הלאה. הפועל חיפה הפסד את הפלייאוף בהפסד למכבי תל אביב, וקראתי היום את המכתב של הפועל חיפה לאיגוד השופטים. שלחו מכתב. אתה יודע מה? זה גם בחלק מה... כמעט חתמת עליו. זה חלק ממה שבוער בי, אז בוא, אם אני יכול להתחיל כבר עם מה שבוער, אז אני אגיד לך. אז אני רגע, אני רק אומר ערב טוב לדורון. ערב טוב לדורון. אני אומר ערב טוב לניסן קניאס. ערב טוב. שמעתי שהיה לכם הרבה חריף בארוחת השבת. כן. מיוחד אצלך. אתה הכל, אתה כיד המלך. דורון מצחצח עם זה שיניים, מה אתה מדבר? תקשיב טוב, הייתה ארוחת מלכים, והטבסקו מוסיף. ברור. תקשיב. את אוכל הרבה, כי זה בעדינות. לא, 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 מעט. יש שם אגב בכמה דרכות. בעדינות זה לא סירופ מייפל, בעדינות. טוב, בוא, אני רוצה להתחיל ככה, ברשותכם. אתה רוצה, אתה נתחיל מה בוער, יאללה, תתחיל עזר. לא יכול להיות, חברים, סן מנחם אחרי הדרבי, מקסימוס, גלדיאטור,
שלטי חוצות של האוהדים, מתים עליך סן, אנשים עשו קעקועים שלו, היום סן אפס. לא יכול להיות כל העונה, נטע לוי, אל תצא, תישאר, אל תצא לאירופה, היום הוא לא שווה כלום. שרי, קוסם, היום על מי, על מי אתה מדבר? אני מדבר, הקהל של מכבי חיפה. נו. חבר'ה, תירגעו. אי אפשר ביום אחד להמליך, וביום אחד לערוף את הראש. זה לא עובד ככה. עם כל הצער, ובאמת יש הרבה הרבה צער על ההפסד של אתמול, נותרו למכבי חיפה עוד 36 נקודות בקופה, כרגע הפער זה פלוס 2, גם אם מכבי תל אביב נצחו זה מינוס 1, זה עדיין, מכבי חיפה, העונה חיה, בועטת, נושמת, בגלל זה אני אמרתי אתמול, ואני אומר את זה עוד פעם, גם בצער גדול מאוד, יכול להיות שעדיף למכבי חיפה בלי קהל, כי אם ככה הקהל של מכבי חיפה מתנהג, ולא כולם. אתה מדבר על הרשתות? אני מדבר על הרשתות, כן, ושלחו לי תגובות של אוהדים, אבל הרשתות זה בתוך עמנו אנחנו חיים, זה לא בסדר, זה לא טוב. עוד פעם, יכולים לכעוס עליי, יכולים לשלוח אותם. לא, אתה אומר את מה שאתה חושב. אני אומר את מה שאני מרגיש, אני מצפה מקהל, קהל צריך לתמוך. באש, במים, לתמוך. ולא להחריב ולהרוס. נכון, השחקנים רצו אתמול לנצח. אף אחד לא רצה להפסיד אתמול. יש ימים כאלו שהכל לא הולך. השחקנים של מכבי חיפה תשושים, גמורים עייפים. אני דיברתי בשבוע שעבר, כל השבוע צחקו עליי. אמרתי פרש, פרש, פרש. השתמשתי בזה בחבר מבוקה. ראינו אתמול לא רק מבוקה, רוב השחקני הרכב הפותח של מכבי חיפה לא היו פרש בלשון המעטה. הם היו כמו אחרי, אתה יודע מה, כמו שלקחו כל אחד כדורי מורפיום לפני המשחק. הם היו גמורים לגמרי. גלעד רומר חושב שאתה צודק ב-100%. אבל הקהל של מכבי חיפה צריך לתמוך. חבר'ה, מה זה? סך הכל, עוד לא ניצחו, אבל גם אם ינצחו, זה נקודה. יש שני משחקים בפלי אוף. מכבי תל אביב, הנה אני אגיד משהו שהקהל של מכבי חיפה עוד יותר התעצבן עליי. מכבי תל אביב, מכבי חיפה הובילה עליה ב-11. היה לפרק אחד שהגדלנו מ-8 ל-11, היה למשחק חצר, ומכבי תל ניצחו בדקה 97 את קירת 8, בפנדל שלא היה, אבל לא קראתי תגובה אחת ברשתות של אוהד מכבי תל אביב, שיורד על גולסה, או יורד על דור פרץ, אומר אפס, או יורד... לא היה דבר כזה! סער שפירה חושב שאתה צודק, אבל הוא מזכיר לצד זה, שכולם אתמול היו חלשים. מה זה משנה? בסדר, אין בעיה. אבל אתם קהל, תתמכו. אתה לא מבין שזה מחלחל? אני לא מבין שאתם מורידים לשחקנים את הביטחון. השחקנים אמורים לבוא עם מלוא הביטחון ביום ראשון הבא, ולנצח ולהביא 3 נקודות בבני יהודה, ולשכוח מהמשחק העלוב הזה. אתה אומר, רגע, אתה אומר את הדברים עכשיו כניסן קניה סאועד. כזה ששומע... לא. גם כניסן קניה סאועד, אבל גם כניסן קניה סאפרשן, שמבין מה זה כדורגל, אז אני אסביר לך. מבין לנפשו של ברק בחר, מבין לנפשו של הצוות המקצועי. אתה יודע, כל אדם יש מישהו מעליו. מנכ״ל, יש בעלים, לפעמים יש יושב דירקטוריון, אז יש בעלים. שחקן, יש מאמן, לכל אחד יש מישהו מעליו. גם ברק בחר, יש בעלים מעליו, שדורש ממנו דין וחשבון. ולא נעים לבוא לפני ינקה לאחרי הפסד כזה, ואתה חפוי ראש. השחקנים באים, ברק בחר עצבני עליהם. כל אחד צריך לתת דין וחשבון, וזה לא כיף. לבוא במצב כזה, שאתם מורידים לך את הביטחון לאפס. אם העונה הייתה מסתיימת אתמול, בעונת הכיזוז שהפסדנו אותה באליפות בעונה האחרונה, אלישע לוי באמת קיבל בראש, כי כבר הלכה אליפות, אבל הוא נשאר עוד שנה, והביא את האליפות. מכבי חיפה, היא 2 מחזורים לסיום העונה הסדירה, עוד 10 משחקים בפלי אוף, זה אומר 36 נקודות, חבר'ה, אתה המצאת את זה, אוי הפרנויה, זה הרבה יותר מאוי הפרנויה. זה כאילו יום אחד אתה מלך, יום אחד אתה עבד. יום אחד ברק בחר הוא המלך של חיפה, יום אחד הוא עבד, יום אחד נטע לוי זה הרעיס, לא יודע מה, הוא מוכתר, ויום אחר הוא, לא יודע, מהאוהל. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. אני רוצה להתקשר למה שניסן אומר. תראה, כשהיה בלבול פקו, וברק בחר היה חופשי, אני זוכר לא מעט פוסטים, ותמונות של ברק בחר עם פרחים, נכון ניסן? כן, היו. עם פרחים, ברק בחר, ברק בחר. עכשיו תקשיב מה שקורה פה. קורה פה דבר מאוד מוזר. בזמנו, הקהל היה יוצא על התקשורת. אחר כך, על השופטים. עכשיו, על הקבוצה. חבר'ה, אתם אחים, אחים לקבוצה אחת. למכבי חיפה. אתם הורגים את הס... למה אני אמרתי אתמול בשליחה בן דור? אני לא בא אומר הורגים, אני אומר... לא, הורגים! אני אומר לך, אתמול בפריגם אני אמרתי, ולא הבינו את זה. אני אומר לך, בזמנו דיברתי עם אלירן עטר, אלירן עטר הוא מאוד מאוד מחוספס. הוא עבר כללות נגדו על רקע אישי, הוא לא מתרגש מהקהל, היה 30,000, לא אכפת לו מה צועקים, מה לא צועקים. הוא אומר לי, יש פה שחקנים, דבר איתך דורון מתוך חדרי הלבשה, שהיו בני 19-20, היו מקיים לפני משחקים מהלחץ. מפחדים. מקיים בחדר הלבשה מהלחץ. אתה יודע מה זה?
30 אלף צופים, שאתה עוצר כדור לא טוב וכולם עושים לך, כזה, אתה יודע, שאתה, או בוז, או, אתה מת! אז השחקנים, הביטחון שלהם יותר נמוך מהגובה של הדשא. אתה יודע, היום שמעתי אצל קטן, אוהד עולה, והוא אומר לו, אתה לא חושב שצריך להביא את מחר כבר את מרקו בלבול? נו. תגיד לי, חבר'ה, זה הגיוני. אתם לא הגיוניים. אמיתי, זה הגיוני. מקבוצה מקום ראשון. וואלה, עכשיו תקשיב. אתה יודע איזה הודעות אני קיבלתי? לא משנה, אני חושב שאם הקהל פה לא ירגיע את עצמו, ולא יבין שמועדון זה ככה גוש אחד מצליחים. בדיוק. הדברים האלה, חבר'ה, מחלחלים, ואני מסכים עם ניסן בדבר אחד. אם היה פה קהל קשה לי, איך אמרת לי, לפלניץ'? הביתה! מחזור הביאו היה בבית, הוא לא יכול להשתגל. בגלל היכולת שלו. סל מנחם היה מצליח לייצר עונה כזאת. סל מנחם על הקווים היה. חבר'ה, אם לא אנשים יתחילו להרגיע, מכבי חיפה עוברת איזה תהליך, ויכולים להגיד להם אחר בבוקר. לא תהליך, כן תהליך. אמא של התהליך, שנה שעברה התחילה לייצב את השורות. השנה אתה רואה קבוצה יותר טובה. והכל פתוח. אבל הקהל יכול לגרום לזה ברק, שהם יתרסקו. שחקנים, חבר'ה, מכבי חיפה עם כל הכבוד, עדיין לא בקו הייצור של מכבי תל אביב, איך שאני לא מסובב את זה, ולמה הכוונה? אתה יודע, ישבתי, חשבתי, אולי זה משהו עמוק יותר מתוצאה כזו או אחרת. וכשאני מסתכל באמת על מכבי תל אביב, ואני חייב להודות, אני מסתכל על הדרך שלהם כמועדון. ומה הכוונה, ניסן? ואין מה לעזבות. ניסן, שנייה. מתן סלם חושב שהאליפות תקום וטיפול על היחס של הקהל. אני לא מסתכל כרגע על אליפות, אני מסתכל על הדרך. יש לזה הרבה. עכשיו, רגע, שנייה. יש בזה הרבה. שנייה, אני מסתכל על הדרך. ואני מסתכל, אתה יודע, בזמנו דיברתי איתך לידו שחר ממכבי תל אביב, החינוך שהוא קיבל ממכבי תל אביב, ואמרתי לך, יש בו משהו בשחקן הזה, והיום כולם אומרים שזה נכון. עכשיו, כשקבוצה כזאת מייצרת, הרי מה קורה במכבי תל אביב? ודיברנו על ביתר תל אביב, כן? שזה קבוצת בת אמיתית שלהם. דיברנו על זה, אין ספור סוכניות. אורן אטיאס שואל אותך, אומר לך, הכל טוב, אתה צודק. אבל האם אתה חושב שאפשר לקחת אליפות כאשר הקבוצה עוד לא הגיעה לפלייאוף עם 5 הפסדים? קודם כל, בוודאי קודם כל, לקחנו גם אליפות עם 8 הפסדים. קודם כל. דבר שני, תיאורטית, אתה רק נקודה ממקום ראשון עם ביתר. גם אם מכבי תל אביב ינצחו, אור, אני לא שומע את עצמי. אני אומר, גם אם מכבי תל אביב ינצחו, מחר, הכל פתוח, חבר'ה, זה נקודה. ברור. הלחץ, אתה יודע איך, אמרת לך, להיות במקום הראשון, כן? יותר קשה מאשר להיות במקום השני. אי אפשר, אף אחד עוד לא עשה לזה ניתוח מדויק. אבל אתה רואה הלחץ במקום הראשון הוא לחץ גדול. דורון, אם הם עכשיו מנצחים את ביתר, אם הם מנצחים את ביתר והם מנצחים ביום שבת את קירת שמונה, אתה שחק ביום ראשון נגד הפער כבר 4 לטובתם. אז זה אימא של הלחץ הטבע. הפער הוא לחץ מקום ראשון ולחץ מקום שני. ניסן, תנצח מה שאני אמרתי, מה שאני אומר, השחקנים חייבים לקבל ביטחון מהקהל. הקהל שהוא כל כך אוהב את הקבוצה, הוא לא יכול להוריד את הגובה של הביטחון של השחקנים מתחת לגובה הדשא, זה לא הגיוני. גם ברק בחר שהוא מאמן מאותר. אבל נתי ברוך הכותב שכל הדברים הולכים ומתכנסים למשחקים מול מכבי תל אביב. בסדר, אגב, זה כבר ניתוח אחר. הוא מדבר כרגע על נקודה מאוד משמעותית שמחלחלת. תתמכו, תתמכו. מחלחלת. אתה זוכר? חבר'ה, נגיד מכבי חיפה לא באה ועשתה רעשי כתר, זה גדול, עם השופטים. לעומת זאת, באו חלק גדול מהאוהדים, ובצדק. זה בסדר, זכותם, אין בעיה. זה לא, אני אמרתי, ובצדק. תקשיב טוב, זה בסופו של דבר גורם למכבי חיפה, איך אתה לא מסובב, זה בפינות, אתה יודע, בבעונייה, יש כל מיני חורים, דפנות, זה לא צריך, תתעסקו מכבי חיפה, קוראים דברים יפים במכבי חיפה, מכבי חיפה, אני אומר לך, אם היא תיקח השנה אליפות בעזרת השם, זה יהיה דבר ענק, כי מה לעשות, אף שחקן שלה עוד לא זכה באליפות בזמן שמכבי תל אביב, כל השחקנים שלהם זכו כבר באליפות. מצילי ותעוותך, בסדר, אוקיי. לא, בסדר, בוא, תודה על מה אני מדבר. אז עדיין, הכדור, אני חושב שכן תלוי במכבי חיפה. כי מכבי חיפה תנצח את שני המשחקים מול מכבי תל אביב, תהיה אלופה. גם בלי, אבל אני לא, אני, יגיע לא חייב את לא. שניים. תראה, כותב בני זנשבילי, שהוא מודה שאתמול, אחרי המשחק, הוא היה עצבני וכעוס, הוא רצה להשתלח בכל השחקנים, בכולם. אז זה לא אבל, בסדר. אבל הוא כותב שהוא ישן על זה. והוא הבין אין מה לעשות. זאת הקבוצה. נכון! אבל יפה, אבל מה קורה? עד שאתה עוד בסיס שלך. אז כל אחד, אחרי שהוא, מה שנקרא... אתה אומר לישון על זה לילה. לפני שאתם באים למקלדת, ואתם... לשנו לילה, והמקלדת סובלת הכל. לפני שאתם באים למקלדת, והמקלדת סובלת הכל, תנשמו, תשתו כוס מים קרים גדולה, או כוס תה, שזה לוקח יותר זמן, תנוחו ותחשבו על זה. השחקנים הם בני אדם, השחקנים רוצים להצליח. הפער כרגע בואו נגיד, הפער כרגע הוא נקודה, כי במכבי תל אביב תנצח את ביתר ירושלים. אתה הולך כבר צעד כן, אחד קדימה. כן, אני לדעתי תנצח את ביתר ירושלים. אוקיי. וגם שהפער הוא נקודה, כמו שמכבי תל אביב לא התייאשה שהפער היה 8, מכבי חיפה לא צריכה להתייאש שזה נקודה, ובטח לא הקהל. אני מחפש את הקהל של שנות ה-90, הקהל שהיה תומך. איזה תומך.
וואלה, אבא שלי היה עובד אסטדיון בקריית אליעזר. לא, לא, אני באמת זוכר אוהדים מאחורי 9-10. חבר'ה, אבל נחמן איזה מתעצם. רגע, אני אסביר לך מה קורה. הנושא של הביקורות מתעצמות בצורה בלתי רגילה. צריך להרגיע. רגע, שנייה, בשנות ה-90. אתה לא מקום שביעי. לא היה אינטרנט ולא היה רשתות חברתיות, ולא כל אוהד היה עיתונאי. היום כל אוהד הוא מוציא פוסט, כל אוהד הוא עיתונאי בפני עצמו. בשנות ה-90 היה בן דור, היה גולשטיין, היה זהו שניים, שלושה עיתונים. בבוקר עיתון יומי, ואחר כך איזה תוכנית אולי בערב של איזה שעה מקומונים, וזהו. היום זה נון-סטופ תקשורת, כל אחד הוא עיתונאי, כל אחד מוציא פוסט. השחקנים רואים את זה, זה גומר אותם. זה גומר אותם, הקהל... אז מה אתה אומר לאנשים? מה, לשבת בבית? לא, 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 לא. להביע את הדברים, אבל להביע בצורה... להיות מתונים, מתונים. עם פרופורציות. אתה אמרת. ולא יכול להיות שעלה... לא יעלה כיום אוהד... אז אני אסביר לך. אבל היום אני חייב לך, אני ערכתי את התוכנית היום. נו. ולצד אותו אוהד שאתה אומר, עלו, אני חושב, 4 או 5 אוהדים שאמרו, חבר'ה, מה קרה? כן, כי אני אגיד לך, גם אנחנו בפאנל אתמול ניסינו לתת לאנשים להבין. חבר'ה. אבל ליאון פורמן כותב משהו נכון. שאני חייב גם להסכים איתו. לצד הדברים, הביקורות והכל, הוא אומר, אבל אנחנו טועים לגבי הקהל, הוא חושב שכולנו טועים לגבי הקהל, כי הוא לא טיפש, שחקן שלא יודע להתמודד עם לחץ, אז הוא כותב שילך לשחק בבני יהודה. בכל הקבוצות הגדולות בעולם יש המון קהל, מלא דעות, ובגלל זה צריך להביא שחקנים שיודעים להתמודד עם לחץ. למשל, הוא כותב, לדעתו, חבשי לא מתאים. בסדר גמור, אגב, אין לי בעיה מה שהוא אומר. ואני חושב שכן, מכבי חיפה הביאה כמה שחקנים שכן יודעים להתמודד עם לחץ, אבל לא כולם יודעים להתמודד עם אותו לחץ. ואתה יודע, כשמגיע שחקן, לא משנה, נגיד כמו רודריגז, אז הוא היה כבר בסרט הזה, אז בטח שהוא יודע להתמודד, פלניץ' היה בסרט הזה, עליהם זה לא משפיע. אבל יש אחרים שזה משפיע, ואני חושב שהביקורות כמועדון לא יכולות להיות. אני מדבר על אוהדים. אגב, פריט אבו אליג'ה כותב שבשנה שעברה רוב המשחקים הקבוצה ניצחה בבית בזכות התמיכה של הקהל. אין לי, הקהל זה הדבר הכי גדול שיש במכבי חיפה. בואו נתחיל עם זה. רק מה שקורה, בגלל כל הרצון השנה להשיג את האליפות, התגובות מאוד קיצוניות לכאן ולכאן, ולכן צריך להיות מתון, וצריך להבין שמכבי חיפה בעיצומו של מירוץ לאליפות, ומכבי חיפה עדיין בתמונה, ומכבי חיפה עדיין יכולה להשיג, וצריך לתמוך עכשיו, ולאהוב, ולחזק את המועדון, ולחזק את השחקנים, ואנחנו איתכם. הרי כל השירים האלה ששרים, ממה הם באים? מאהבת הקבוצה, מאהבת המועדון. חובב על קובי כותב, כל הנקודה שלכם היא לא נכונה, כי זה לא הלחץ, זו עייפות, מה שקורה. זה גם וגם. תכף ננתח. גם וגם. תכף ננתח מקצועי. אנחנו מדברים על המעטפת. המעטפת מבחינתי זה כל מה שקורה מסביב. ואני אומר עוד פעם, מכבי חיפה באמת הביאה לפה צוות נפלא. יש פה שחקנים שהביאו ושדרגו. יש עוד כמובן הרבה דברים לתקן, כמו שטענתי. הדרך חייבת להיות הרבה הרבה יותר טובה. והדרך תהיה יותר טובה תוך כדי תנועה. כי אני אומר לך, לא סתם, למה אני נתן לך דוגמה את מכבי תל אביב עם ביתר תל אביב? קבוצה במקום השני, שלישי בטבלה, מייצרת להם שחקנים בלי סוף. אבל זה דיברנו... כן, אבל גם אתה צריך לעשות את זה. אבל כמה פעמים אמרתי את זה? אתה אין לך את זה. אבל כמה פעמים אמרתי את זה? אתה שולח את הבופן חצי עונה לחדרה, אתה מחזיר אותו וזהו. תראה לי איפה הדרך. אבל דיברנו על זה. שולח כל מיני שחקנים מכל מיני קבוצות. דורון, אתה שוכח, לפני שבועיים דיברנו על זה בתוכנית. אמרתי. אני לא הייתי פה. אז אמרתי, לרכוש מועדון כמו אקו. אבל יאללה. לרכוש מועדון, זה יותר זול. אבל כמה זמן? לא יודע, לא רוצים לעשות את זה. כמה זמן? לא רוצים. אתה נותן לנוף הגליל, אתה נותן להפועל זה לא משנה, זה לא נותן כלום. נותן טימו, לא. זה השאלות שלא נותנות כלום. השאלות האלה, בטח שלא נותנות כלום. לא נותנות, אתה יודע למה? תראה את מכבי תל אביב, הביאו, לקחו את דור פרץ, הכל תוכנית שם. דור פרץ, מי זה היה שם שהביאו אותו עכשיו? מתן חוזז, הם עוברים מעבר, אתה לא עובר שום מעבר. מכבי תל אביב משילה לביתר תל אביב, ואז השחקנים משחקים באותה שיטה. ביחד. לא, אותה שיטה כמו שמשחק את הקבוצה הבוגרת של מכבי תל אביב. ביתר תל אביב מתאמנת מספר אימונים ביחד עם מכבי, משחקי אימון. בקריית שלום. עוברת את התוכנית אימונים שלהם, ואז השחקנים מתפתחים. ככה עובדים. נכון? תראה איך הם מעוניים. בסדר. תראה את דור פרץ, תראה את מתן חוזז, תראה את עידו שחר. גלזר. תראה איך קוראים לו, קרצב. בוא הנה, פס ייצור של קשרים. אני רוצה התייחסות. אני רוצה התייחסות שלכם. ופה אתה מופן, אתה שולח חצי עונה לחדרה ואתה מחזיר אותו. לא, לא. זה לא עובר תהליך. אני רוצה התייחסות. זה לא תהליך נכון. נכון. אני רוצה התייחסות הגדודו שלנו, שולח לנו הודעה. מי זה? באתם לחנך אותנו ולחלק לנו ציונים מי אוהד ומי לא? אני אומר ממש, ממש, ממש לא. אגב, לא באנו לחנך, באנו להסביר ולהגיד איך האווירה היום. האווירה היא לא טובה כשמכבי חיפה היא במקום הראשון.
אתם תבינו, אין לנו מה לחנך את האוהדים הנפלאים של מכבי חיפה. אתם הכוח של מכבי חיפה. אתם כל כך חזרים לנו ביציעים. אבל תבינו שכל מה שקורה ברשתות, ואנחנו רואים את זה. ואגב, פעם זה היה, גם כשאני זוכר את ירדן שואה שהבאתי את כל הסיפור שקורה איתו, כולם קפצו עליי, ודורון מחפש לך, איזה מחפש לך, מביא את העובדות. אבל חבר'ה, תבינו שכל המעטפת הזאת חייבת להיות מעטפת בריאה, יסודה, אי אפשר בגלל משחק אחד, או שניים או שלושה גם. יש קבוצות שיש להם עלייה וירידה. לא באים לחנך, ואני אומר, זה לא עניין של חינוך בכלל. אין פה עניין של חינוך. יש פה עניין של להגיד את מה שמפריע לכולם. אין פה עניין של חינוך, יש פה רק עניין של הבנת הסיטואציה. בדיוק. הם צריכים להבין את המצב שהלחץ הזה הוא גומר את השחקנים. הוא גומר את השחקנים. הוא מחלחל. זה לחץ לא בריא. אני כן בא ממקום של, במרכאות אני אומר חינוך, כי הייתי, זאת אומרת, הייתי אתמול במגרש וגם קיבלתי הודעות תוך כדי, ואני יודע שהשחקנים גם מקבלים כן מקום של חינוך לכתוב הודעות נוראיות. זה נוראיות, אני אומר לך. נוראיות על, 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 על דברים שקורים. באמת, יש הודעות שהן קשות. מי מקבל? א', גם לי שלחו הודעות ששחקנים כאלה ואחרים צריך לעשות 1, 2, 3. זה נראה עצמי. ויש כאלה כבר שלחו את ברק הבנת. אם ניסן קניה שועד מספר אחד מבחינתי, שהוא הלב שלו והדם שלו זה מכבי חיפה, הוא אומר שעדיף בלי קהל, אז זה דבר, זה דבר שאולי אומר, אולי אנחנו צריכים לחשוב עליו. למה הוא אומר דבר תראה, כזה? תראה, מתוך ה-30 אלף שמגיעים, כן? 22, 23 אלף הם סוכריה. יש כמה אלפים. לא, זה בסדר שיש כמה. לא, אז אני אומר, אבל אלו, אלו עושים את הרעש ולא תומכים. אני מצפה מקהל של מכבי חיפה. אגב, גם מחאה זה בסדר. גם מחאה זה בסדר. כן, אבל אין מקום, אין מקום למחאה. אין מקום למחאה בקבוצה שאו מובילה את הטבלה ב-2 או ביתרון 1. אם אתה בפלייאוף תחתון, אם אתה מקום 6, אם אתה מקום 4. איבדת עניין, 15 פור מקום ראשון, תעשה לך. אז, מה זה? אין בעיה. זה אמא של הלב. אבל אם אתה בתוך המאבק, על מה למחות? אז הפסדת מזרזית. מה קרה? מה הפייכן לא מפסידים? מה קרה? אין קבוצה שלא מפסידה. מה זה? בחבר'ה, במהלך עונה יש עליות וירידות. מכבי חיפה להזכירך הפסידה את המשחקים מול הפועל כפר סבא והדרבי, ומאז טסה. נכון. לפעמים משברים גורמים להצלחות. ואם לא, אנשים לא יבינו את זה. חד משמעית, אתה צודק. אתה יודע מה יותר מרגיז אותי, ניסן? אני אגיד לך מה מרגיז אותי. מכבי חיפה אתמול שיחקה בלי 5 שחקני הרכב, כולל שרי ששיחק מחצית רק. ותיקח את ניקיטה רוקביצה, תיקח את דולף חזיזה, תיקח את שרי, תיקח את ערד. דוניו, ותיקח את ערד. 5 שחקנים, חבר'ה, תחשוב שהחמישה השחקנים האלה משחקים. מכבי חיפה ככה נראית. כן, ואגב, גם איתם יכולה להפסיד, אז מה? נכון, זה קורה. הכל יכול להיות. אבל בואו נרגיע, מכבי חיפה הם לא נתנו לה את הרגיעה. עכשיו נחמני, ברשותך, לחלק השני של מה שבוער בי. אני... זה היה רק החלק הראשון. כן, רק, נאמר, רק נאמר שחברנו אלי לוי, שאור תכף יעלה לנו אותו, הוא מדבר על זה שאנחנו מעבירים ביקורת על האוהדים. אנחנו ממש לא העברנו ממש ביקורת. ממש לא, אנחנו מסבירים מה קורה, תמונת מצב. אין, אין, אין שום ביקורת. לא ביקורת. אני רק, אני, תראו. מה זה, קודם כל, אוהדים... לתאר תמונה של מה שחרש בביקורת? רגע, רגע, שנייה. אוהדים, שנייה. אוהדים יכולים להגיד מה שהם רוצים. אוהדים משלמים כסף, אוהדים זה אוהדים, אף אחד לא בא לשפוט אותם. אבל אנחנו בהחלט יכולים לתאר, כמו שנחמני אומר, את האווירה הכללית שנוצרת היום. ברור. וזה, לא. ואנשים מדברים איתנו. אני סך הכל, כמו שדורון אמר, דורון יודע וכל הקהל יודע כמה מכבי חיפה חשובה לי, כמה אני רוצה שהמועדון הזה יצליח. אני חושב שהמועדון הזה יכול להצליח רק אם הקהל יתנהג בצורה כמו שאני אומר אותה. שזה צריכה להיות תמיכה וצריך להיות קונצנזוס, להתאחד סביב המטרה, סביב ההצלחה של המועדון. זה לא הזמן להעביר ביקורת. כרגע זה הזמן להתחבר ולתמוך בשחקנים. לא, אני, החלק השני של מה שבוער ברשותך... רגע, אני אתן רק דוגמה, ליאור זכר, אני חושב שהוא הבין היטב את מה שכתבנו. את מה שאמרנו. והוא אומר, גם הוא הגיב על אחד הפוסטים האלה ועל הרוח של הדברים מסביב, וכותב, לא נמאס לכם עם אני אמרתי. יש תחושה שאוהדים שמחים מכישלון רק כדי להוכיח שצדקו. בסופו של דבר, כן, לכולנו מטרה משותפת, הוא כותב, והיא הצלחת הקבוצה. אתה יודע כמה סרטונים שלחו לי השבוע על דברים? אז אני גם כן רוצה בהזדמנות הזאת להגיד, אנחנו פה 3 פעמים בשבוע, נכון? בתוכניות. רגע, אלי איתנו? כן, אלן. אלי לוי, חברנו, 13, זירה חופשית. אלן אלי. כל המתקנים. היו גם ימים של... אני חייפה בגיל 7 ימים. ויליד אלרוי. נכון, בגאווה גדולה, אבל חברים, אני דבר ראשון מכור לתוכנית שלכם. כבוד הוא לנו. בשידורים שלי בשעות האלו של אחר הצהריים, אני מוצא את הזמן. אז הנה, סיימתי שידור ומהר הדלקתי ככה, אני יושב באוטו לשמוע. ואני לא מאמין, אתם יושבים. ואני שומע ביקורת על האוהדים, חבר'ה, מה קורה? אז לא שמעת נכון, אלי. אז יש לך, כנראה שלא שמעת את כל ה... לא שמעתי מההתחלה, אבל ביקורת
אז בוא אני אסביר לך, אלי, למה אני מתכוון. לא, לא, לא. שנייה, בוא ניתן לאלי להשמיע את דברה ונענה לו. לא, אני באמת, אני ביקורת על האוהדים. חבר'ה, הרי אנחנו אומרים את זה כבר חודשים, שהעקב אכילס של מכבי חיפה זה שהם חוגגים את האליפות בנובמבר, דצמבר, ואז מתחילות הבעיות. יושב אייל ברקוביץ', אולי האיש שמבין כדורגל יותר מכולם במדינת ישראל, חודשים אומר, חבר'ה, יש לכם ניקיטה, פצוע, פעם קורונה, תביאו חלוץ, תביאו חלוץ ברמה, אומרים את זה חודשים. חודשים אומרים... מה, דוניו ועשה עבודה נהדרת, מה הבעיה פה? מי? דוניו, מה הבעיה? דוניו פשוט היה פצוע משחק הראשון. רגע, שנייה. רגע, שנייה, חבר'ה, אני לא רוצה להבין דבר אחד, דורון. אתה סנגור של מכבי חיפה? אני לא סנגור, אני אומר לך אווירה, אלי. אלי, אבל אי אפשר בניצחונות, עד עכשיו מכבי חיפה הייתה למעלה בצורה מעוררת כבוד. אני מדבר איתך על האווירה, ואם ניסן קניאס, שהוא עד אמיתי... אחד-אחד, חברים, כדי שנוכל לשמוע את שניכם, אלי, אחד-אחד. אתה מפסיד 2-0 במשחק מוקש לקבוצה שהתקציב שלה בבוגרים זה התקציב נוער שלך, ובסוף אתם מאשימים את האוהדים? לא, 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 לא. אלי, אלי, אתה עכשיו עושה... אלי, יש פה דיסאינפורמציה, אני אגיד לך, בוא אני אסביר לך משהו, אלי, תן לי... ניסן אסביר לך. אלי, דקה אני אסביר לך. תן לי דקה אני אסביר לך. תן לניסן לנו. תן לי דקה להסביר לך. אלי, דיברת, תן לניסן לנו. קודם כל לגבי החלום בינואר, אני מצדיק אותך, אבל... בבקשה. אבל שנייה, יש רשת ביטחון. מכבי חיפה הביאה בינואר שחקן מאוד יקר את עומר אצילי, והביאה את טלב טוואטחה על סף הסגירה של החלון הראשון. תאמין לי שאם ברק התחנן ורצה את חתם אל חמיד, כי יכל לשחק גם מגן ימני וגם בלם, והיה רוצה גם עוד חלוץ. יש גבול עד כמה שהארנק של ינקלה עמוק, בגלל הרשת הביטחון, לא יכלו להביא. אנחנו מקווים מאוד שבעונה הבאה יעשו את ההתאמות הדרושות, שמכבי חיפה תהיה יותר חזקה. לגבי מה שאני אמרתי, אלי, לגבי הקהל. מכבי חיפה הנתונה זו עובדה מוגמרת. אי אפשר להביא יותר שחקנים, לא יחליפו מאמן, כי גם לא צריך. זה הקבוצה. הקבוצה, הקהל צריך להתלכד על מנת שהמועדון יצליח. אני אומר לך, אלי, אם השחקנים לא חיים בוואקום, השחקנים מחוברים לרשתות החברתיות, שולחים להם את זה, הביטחון של שחקנים הוא באדמה. לא כולם, אתה יודע, זה ביבי נתניהו שיש להם אור מחופש. ולא כולם רודריגז ופלניץ'. שלא מתרגשים מביקורות. השחקנים האלו... רציחות, חד משמעי, אז האנשים האלה... לא, אבל יש הבדל לנפש של ילד בן 20 או 21, או פוליטיקאי בגיל 65 או 70, אלי. וגם שחקן בגיל 30, זה לא שחקן בגיל 20. השחקנים של מכבי תל אביב, שהם יותר משופשפים, שהם לקחו כבר אליפויות, האור שלהם יותר מחוספס, הם פחות חשופים לביקורות. הקהל צריך לעטוף את השחקנים האלו בתקופה הקשה הזאת. אחרת, הם ירסקו את המועדון. חד משמעי, אני אומר לך. עכשיו תן לי לעלות. איפה החוסן המנטלי? איפה הצוות? הרי ברק מחר, שהוא מאמן מצוין, וברור שלא צריך לפטר אותו, עושה עבודה מצוינת, אנחנו מקום ראשון. איפה הצוות? אז הנה הצוות, אתה מקום ראשון, מה אתה רוצה? אתה מקום ראשון, אבל היום אתה יכול לאבד את זה. אז תאבד את זה לשבוע אחד, אז מה? אבל הזכרתי כרגע, סליחה, הזכרתי כרגע, שכמו שיחקת למעשה בלי חמישה שחקנים, שכל אחד מהם שחקן הרכב. אני לא מבין, בסדר. רגע, אז זה יכול לקרות פנצ'ר. אלי, מי פה לעשות כאילו תוהו ובוהו? אבל דורון, אני הולך על הקטע העיתונאי. למה אתם תמיד עומדים לימינה של מכבי? זה לא נכון, עברתי פה כל כך הרבה פעמים ביקורות. איך לימינה? אני רואה כאן היום, אלי. איך לימינה? כשהיום אצלי אתה שומע ביקורות על נטה, ואתה רואה ביקורות על הקישור. איך לימינה? ראית שעטפנו אותם היום? אלי, רגע, זה ביקורות על מי שלא מדליף, אני לא רוצה... לא, אלי, על מי שצריך. למה, איך נטה היה אתמול? היה טוב? חבר'ה, מילה. נטה לוי היה טוב אתמול? תן לו מילה. מילה בסיום לרצינות. דבר שלא, אני באמת מחור לתוכנית שלכם. יש לכם תוכנית שאני אומר לכם שאם היא הייתה בפריים טיים בטלוויזיה, היא הייתה מביאה רייטינג מטורף. תודה רבה. באמת, אני אומר לכם, יש שם קטע. תודה רבה. ניסן הוא הלהיט הכי גדול היום של ביצורת הספורט בישראל. דורון הוא הכי ותיק והכי, באמת, יודע הכל. ליאב, אתה מנהל את זה ברמה של ניב רסקין, אני אומר לך. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. תודה. אתם יודעים על מי אני חושב מאתמול מהסט? רק על ינקלה. ינקלה בעוד חודש וחצי בן 80, חבר'ה. נכון. ינקלה עוד חודש וחצי בן 80. שיבדל לחיים ארוכים. ברור, אני לא, ברור, נו, דורון. לא, אני אומר שיבדל... זה הערה כזאת שהיא לא קשורה לכלום. לא, אנחנו מאחלים לו, אבל בלי קשר. וכולם יודעים כמה הוא רוצה את האליפות הזאת, במיוחד בגיל הזה. בסדר? לא רק את האליפות, חבר'ה. הגיע הזמן גם שעיריית חיפה
תקרא ליאנקלה ביום העצמאות הקרוב ותיתן לו את עוד יקיר העיר. מסכים איתך לחלוטין. יחד עם האליפות, האיש בן 80. אם לא יאנקלה, אנחנו אולי כמו הפועל פתח תקווה. נו, ידוע. אין ביקורת על יאנקלה אבל פה. האוהדים עכשיו לא צריכים לחשוב על נטע ולא על דוניו ולא על ברס. האוהדים עכשיו צריכים לעמוד מאחרי יאנקלה. נו, אז מה אנחנו אומרים? זה מה שאני אומר, אלי. אתה אומר מה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים שהאוהדים צריכים להתלכד סביב מטרה אחת. המטרה היא אליפות. לשכוח את מה שהיה אתמול, כל עוד העונה הזאת היא בועטת, חיה ונושמת, לתת את הרוח הגבית לשחקנים, זה הכל. בסוף העונה, נעשה חשבון עם מי שצריך. מי שלא טוב, לא יישאר פה. זה הכל. עובר לכם, אתם שניכם מכירים את יאנקלה, הוא כך טוב, הוא הרבה שנים. עובר לכם בכלל ברור תסריט של יום הולדת 80 של יאנקלה בלי אליפות? לא, לא, לא. לא, ואני גם כמעט, אני בטוח שהוא כן יחגוג אליפות השנה. הלוואי, ברור, הלוואי. הלוואי, אמן, אבל זה מה שעובר לי בראש מאתמול. האיש הזה כל כך מחכה לאליפות, וביחד עם הולדת 80, שזה כל כך מיוחד. וביחד עם השנה הקשה הזאת שעברה עם הקורונה והכל, באמת, חבר'ה, האיש מגיע לו. מגיע לו בגדול, באמת. אני חושב שגם השחקנים, אם הם שומעים אותנו, אם הם רואים, אם הם שומעים את האוהדים, חבר'ה, תנו את הדם, תרדו לגליצ'ים. תרדו לגליצ'ים, תתנו את הדם. מי יודע מה יהיה שנה הבאה עם השחקנים האלה? שנה, השנה אתם מרוויחים מיליונים. מה יהיה בשנה? אלי, עם הקורונה אי אפשר לדעת מה יהיה מחר בבוקר. בדיוק. אז תראה, אלי, אני חייב רק משפט לסיום. אני לא חושב שהייתה פה איזושהי ביקורת על האוהדים, אלא בעיקר הצגה של תמונת מצב של דברים שקורים ברשתות, ואנחנו ערים לדברים שקורים ברשתות. זה יותר מדי קיצוני, אלי. וגם יש פשוט דברים שנוגעים בקיצוניות, ואלי, ואני יודע שאתה בן אדם מאוד ערכי, ואנחנו לא אוהבים קיצוניות, אז לכן אני אומר, ביקורת היא במקום, ביקורת היא חובה, בטח עלינו כתקשורת, בטח אנחנו כעיתונאים, אבל כשהביקורת הזו לפעמים חוצה איזשהו גבול, אני חושב שגם תפקידנו לומר גם את זה. גם השוער קצת מפשל, אגב, בזמן האחרון. הוא אומר לך, מה איקס אתה עכשיו מדבר את רואי? לא, לא, גם השוער, שאני חושב קצת על ביקורת, גם השוער קצת מפשל. למה? ואתמול, אלי, אתה יודע אם אנחנו... אתמול? מה שקרה אתמול, מי כן היה טוב? אתה יכול להגיד לי? אתמול כולם... לא, אף אחד לא היה טוב, אבל אתה יודע, זה יכול לקרות. אתה יודע משהו? יש אחד שהיה בסדר. בוא, לא גדול, אבל היה סביר. מי זה אלי? מי היה סביר, אלי? אני אומר אלי, אני אומר עומר אצילי. אף אחד. דרך אגב, אצילי מופתיע לטובה. אצילי מופתיע לטובה. אני מצפה. אצילי הוא לא מפתיע, אצילי הוא בדיוק, הוא 50% מהיכולת שהוא צריך להיות. מכבי חיפה לפי דעתי, קנתה את השחקן הכי טוב בישראל לשנים הבאות, וגם לעונה הזאת יכול להיות אקס פקטור משמעותי מאוד בפלי אוף. לסיום, אולי תזמינו אותי פעם גר על השם. יאללה. באהבה, תבוא. יום שלישי, הנה, אני מפנה לך את המקום, תבוא יום שלישי. לא, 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 אני רוצה יחד איתך, בוא נדבר שאתה לא ספי, אתה לדל קרמל, בלגן. 35, תקשיב טוב, 4 ניצחונות, 35 שערי זכות, 0 שערי חובה, זה מקרה או לא? ליגה קשה, ליגה. זה מקרה או לא מקרה? ליגה קשה. אתה יכול להגיד, אתה יודע, יש 50 קבוצות שרוצות לעלות. כמו הליגה בסין. ליגה קשה, כמו הליגה בסין. לסיום, כן. בתולדות הספורט במדינת ישראל, מי האיש היחידי שהיה שוער שני בנבחרת ושוער שני בקבוצה? בוני גינצבורג. רק אני. אתה מדבר על זה, אבל גם בוני גינצבורג. אלי, אנחנו אוהבים אותך, אלי, אתה עושה חייל בערוץ 13. אלי לוי, חברנו, 13, זירה חופשית, תודה רבה על הדברים האלה, נעמת לנו. ועוד מכבי חיפה, יאללה. הוספנו לך גם את הטייטל הזה. תודה רבה, חבר, ביי ביי, ערב טוב. עכשיו, תן לי רק דקה אחת לגעת במשהו שמאוד בוער בי. עוד פעם, לא רוצה, המכבי חיפה כנראה מאבד את המקום הראשון, וזה אוקיי, זה לא בגלל השופטים, זה בגלל היכולת. אבל, ויש פה אבל גדול, ההודעה המביכה שהוציאה איגוד השופטים ביום שישי אחרי ה... חזרת לשופטים? כן. אחרי המשחק, דיברנו הרי על הפועל חיפה, על מכתב שהוציאה מנכ״ל אורן סטרלינג, בצד מאוד מאוד, בוא נגיד, חריג מבחינתי, אני תומך בהם. אני חושב שזו הודעה מבישה של איגוד השופטים, מוטב היו שלא היו מוצאים את ההודעה הזאת. לא יכול להיות שאנחנו נמצאים עכשיו כבר 70 וכמה... רגע לך, אני בררתי את הנושא הזה. שנייה, תן לי אחר כך את המטור. אור, השמיעה שלי היא... לא יכול להיות שאנחנו 3 ימים אחרי המשחק, והם עדיין לא פענחו... קודם כל יכול להיות. רגע, לא יכול להיות. מה זה תצלומי אוויר? מה אתה הולך להפציץ בקור באיראן? תקשיב, לא יכול להיות... הם לא יושבים כל יום. אם שופט היה במגרש, אם הבוס שלו לא יודע אם זה נבדל או לא, אז מה הוא אמור לשרוק? להטיל מטבע? יש פה בעיה. אז אני אומר לך רק דבר אחד. הם יודעים שזה גול, והם יודעים שזה חוקי, והם מפחדים לקחת אחריות. למה? כי הם יודעים שכולם בבריקדות עליהם. כל הקהל, האנשים איבדו את האימון באיגוד השופטים. זה משהו אחר.
אתם לא יכולים להוציא הודעה שהמשחק הוכרע בגלל טעות שיפוט פעם נוספת. קודם כל, בסופו של דבר, זה יוכח, הם יוציאו הודעה. אז מה זה יהיה? מה זה ייתן? הם העבירו את הקטע הספציפי של עידו שחר לוופה. שמעת? לוופה. לבדיקה. יש דברים ש... די, נו, מספיק. בואו, תקשיב, אין פה... מה זה לוופה? אני שולח את זה. אגב, למרות שזה המהלך הכי קל מבחינתם, כי האירוע הוא די דומה לאירוע של דוניס. לא יכול להיות שיש איפה ואיפה אנחנו, מכבי חיפה ב-86, איבדנו אליפות בגלל נבדל פסיבי. כמעט 40 שנה עברו, אלי יני היה בנבדל, לנדאו קיבל את הכדור, צבי שריר על הירחמו, יומיים אחרי המשחק אמר, זה נבדל פסיבי. פעם ראשונה ששמעתי בחיים את המושג הזה. אם ב-86 זה קיים, גם ב-2021 זה קיים. ניסן, הם טעו. הם טעו. אז קחו אחריות! אז הם יקחו. קחו אחריות פה! לא, שבועיים אחרי! עכשיו, למה? הם מחכים שזה ידח. שישכחו, כמו שהיה עם חכמון, עם אצילי. ונניח שעכשיו הם לקחו אחריות, מה זה אומר? אז אני אומר לך, האיגוד השופטים, מהמנכ״לית ועד למטה, כולם צריכים ללכת הביתה. אם יש רשלנות כמו שיש היום... מנכ״ל, יש מנכ״ל. מנכ״ל... ניסן. לא, מה עושה תירוש? ניסן. יושבת ראש, מנכ״ל, מבקר מקצועי, שופטים, כולם צריכים ללכת הביתה. בעסק... בעסק שיש כישלון, בעסק שיש כישלון, מלמעלה עד למטה הולכים, וזה לא עסק של אמא שלהם. ניסן, גם זה אני. זה עסק של המדינה. גם אני. הם עובדים... לא של המדינה. מה זה שלא של המדינה? לא של המדינה. אז של מי זה שייך? איגוד השופטים שייך למדינה? הוא שייך להתאחדות לכדורגל, מה זה התאחדות? היא מתוקצבת על ידי מי ההתאחדות? על ידי מי? זה לא משנה, זה לא גוף נפרד. זה גוף נפרד. זה כמו גוף ממשלתי, מתוקצדים על ידי כסף ציבורי. ניסן. מאיפה הכסף מגיע? מלכר שאינו קשור למדינה. אבל הם מקבלים תקציבים. מה זה משנה אם הם לא למטרות רווח? הם מקבלים כסף מהממשלה. גם אני לא אוהב. גם אני לא אוהב את זה. הם צריכים ללכת הביתה כולם. כולם. עם הודעה כזאת אחרי משחק. הם לא יודעים לקחת אחריות, הם צריכים לקחת את כולם הביתה. כולם הביתה. אין דבר כזה לקיחת אחריות. אין דבר כזה. הוא דיבר על אירועים המקצועיים שניסה מדבר עליהם, הוא דיבר חלבי. אמר נתון לפרשנות. הוא דיבר חלבי, כי אני אומר לך את האמת, הוא דיבר בדרך עוקף שומרון זה נקרא. הוא עשה עוקף, כן, עוקף שומרון הוא עשה. הוא לא דיבר ישיר. ניסן, אני שואל לך שאלה. אני אומר לך שמה שקרה השנה מבחינת איגוד השופטים, זה יום הכיפורים של הכדורגל הזה, של הכדורגל בישראל. אני איבדתי את האמון במוסד הזה שנקרא איגוד השופטים. אגב, בסדר כמור, זכותך. אני איבדתי את האמון. לגיטימי. ולכמוני יש עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים. אנחנו זה המשחק, לא הם. אם אנחנו נאבד את האמון במשחק הזה, לא יהיה טעם. אני אומר לך, אין ערך ללא שופטים מחול בפלייאוף. אני אגיד לך, לא מאמין לזה. לא מאמין. לא יקרה, אז אין ערך לזה. אני חושב שהשנה באמת כמות הטעויות כמות טעויות מרגיזה, וחוסר לקיחת אחריות. ועדיין, נכון, ועדיין אם מסתכלים על אתמול, אז בוא נהיה אמיתיים וכנים. לא דיברתי על אתמול. לא, אני מדבר עכשיו על אתמול. על אתמול, אם כבר הייתה טעות, הייתה טעות. לא דיברתי על אתמול. כשמבוקה היה צריך להיות מוחק שם. לא דיברתי על אתמול. לא, לא, אני מסביר לך. הטעות של מבוקה זה לא טעות שמכריע את המשחק. מה קורה? אני רואה את... השער של עידו שחר? כן. זה להכריע התמודדות. במקום לעשות אחד אחד. למה? והשאר של הפנדל נגד הפועל חיפה מכבי תל אביב. והפנדל למול קריית שמונה בדקה 97. אלו להכריע. עכשיו אין בעיה. הבעיה היא שהם לא לוקחים אחריות. זה הבעיה. תודה אם אתם לוקחים את האחריות שבועיים, שלושה, חודש אחרי, כדי שירד מהתודעה הציבורית. כן. בשביל זה הם עושים את זה. ניסן. הם יכולים לעבוד על מישהו אחר, אנחנו לא פריירים. ניסן. אנחנו מבינים שהם יודעים שזה טעות. דורון, יש לנו חוב לחסות, אנחנו חייבים לצאת לחסות קצרה. ומיד לאחר מכן, הנושא הראשון, אתם בחרתם בטעות של חבשי. דורון ניתן לנו כמובן גם עדכונים לקראת המשחק של הפועל חיפה מול כפר סבא. אז חסות קצרה, אור, בבקשה. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. לחסות. קבלו שלושה דברים קלים בסדר עולה. גרגר אורז, נוצה, ולהחליף רכב בקליל. רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת שבע חיפה. ועכשיו, הפלייאוף. טוב, חזרנו, אתם בחרתם בנושא הראשון בטעות של חבשי, ואני שואל, האם הטעות היא של חבשי או של ברק שהרכיב אותו? תראה, בסופו של דבר, ברור שמי שלוקח את האחריות זה ברק. הוא הדמות המקצועית. אבל אני מבין מה רצה לעשות פה ברק. אחת, מכה פתח תקווה עם חוליית קדמית מהירה, חבשי יותר מהיר מהרד, הוא רצה לקחת וגם להכניס את חבשי לעניינים. למה? זה עונה ארוכה, פלניץ' עם ארבעה צהובים, אחר יכול לקבל את החמישי, לא ישחק. הרד חלילה יכול להיפצע שבוע שבועיים לא לשחק. אתה חייב להשאיר את חבשי חם? הוא חשב שזה העיתוי להכניס אותו לעניינים. בסופו של דבר הוא טעה, אבל חבשי לא, ולא פעם ראשונה לא לוקח את ההזדמנות. קובי לוי כותב שהוא מקבל...
אני לא חושב שזה עניין של מזל. ברגע שאתה... מזל? לחבשי, תקשיב. דודתו, כן. יש לו... בשנה האחרונה... בשנה האחרונה, אם אני הולך שנה אחורה, זה לא פייר להפיל את התיק על חבשי, אבל עדיין. מפברואר שנה שעברה ועד מרץ עכשיו, זה אומר שנה וחודש, הוא אחראי לחמישה פנדלים שנגרמו. וזה הכי הרבה בליגת העל, והוא לא משחק הכי הרבה דקות. ואנחנו זוכים גם בשטרסבורג. יש לו את הבלקאוטים האלו לחבשי, כנראה, אני מאוד מאוד אוהב אותו, כנראה שהוא לא מתאים לרמות האלו. כרגע, אין מה לעשות, יכול להיות שבעונה הבאה הוא יצטרך למצוא את עצמו בקבוצה אחרת, לנסות לייצב לעצמו דקות כבר משחק. כבר היה, כבר היה לפני יהודה וחזר. אז זה לא הולך, לא הולך, מה לעשות? הוא לא מספיק טוב, מה לעשות? הדרבי ראינו מה שקרה, הגול זה עליו. השער אתמול, עוד פעם, הוא כנראה לא מספיק טוב למכבי חיפה. כותב איציק אהרונוביץ' חברנו, הטעות הייתה בשער לדעתו של אצילי. אתה מסכים איתו? לא יודע איך הוא מגיע לאצילי, אבל בסדר, מה עם הבוקה? כל הצד ימין ש... איפה היה מבוקה? כמו שאיציקה אומר שגם מבוקה לא אשם בשער נגד בהפועל תל אביב יחד עם נטע. בסדר, אני חושב שברגע מגיע שער בצד ימין. אני חייב להגיד משהו. אני לא, גם לא פייר באמת להפיל את התיק על... ברור שלא, הוא לא הוא אשם. כולם אשמים. הוא גם לא שחק תקופה מאוד ארוכה, חזר גם מעונש, מהשעיה וכו', וזה בסדר גמור שברק בחר רצה לעשות פה רוטציה. אני חושב שביום חמישי כשהייתי פה, אני טענתי, ואמרתי לך את זה, וזה מוקלט, ניסן, שאני הולך להפתיע אותך. שאלת אותי מה? אמרתי, אני לא שם את מבוקה בהרכב במשחק הזה. ולמה? כי ראיתי כבר מול הפועל תל אביב את התשישות. ניסן אמר. רגע, שנייה. אמרתי, לא פרש. הוא לא פרש. אבל באתי והעליתי את הסוגיה. העליתי את הסוגיה. שיתה אותם ירקות. שאמרתי לו שאני, ואתה שאלת אותי, דורון, אתה אומר מבוקה בחוץ? אמרת לך, כן. כי הפתעת אותי. לא הפתעת אותך סתם. אנחנו אנשי מקצוע גם, ורואים דברים. ויש דברים שצריך לראות. ועם כל הכבוד למבוקה, הוא לא ילד, ואתה ראית את העיפות הזאת כבר מול הפועל תל אביב, ופה היה מקום לרענן ולהכניס את רזמיר. אז נכון, הייתה לברק בחר התלבטות, ובגלל זה גם כתבתי התלבטות לברק בחר בין זה לזה. אגב. ופה, אני אומר לך, היה צריך להחליף את מבוק לו, אם לא כבר שילבת אותו, להחליף אותו במחצית, ולראות את הנולד, כי קודם כל לא לספוג, ואני אומר לא לספוג קודם, ואם מכבי לא תספוג היא תנצח. ואת זה לצערי הרב. בואו נדבר מקצועית, עד השער הזה, זה לא שמכבי חיפה הייתה טובה. צריך להגיד את האמת. מכבי חיפה הייתה במשחק גרוע. לא הייתה אתמול. מביך. הלחץ של מכבי פתח תקווה, בחלק המגרש של מכבי חיפה. מדהים, לחצו את הנעת הכדור של מכבי חיפה. זה היה נראה באמת כמו נוער נגד בוגרים ברוב המשחק. זה היה מביש. וכשדיברתי על הפרש והתכוונתי למבוקה, אז אתמול היו עוד כמה שחקנים שהרגליים שלהם כבדות. אבו פאני, נטע, מה זה? המשך ישיר של המשחק. מול הפועל תל אביב, יכול להיות באמת שהקטע הזה גם ששחקנים בכירים מאוד, שהם אלו שבעצם הברומטר, והם נותנים את הביטחון לשחקנים שאיתם, יש פה בעיה של נפילת... סן ממלחם, חלש מודעה. אנחנו מדברים על דולב, אנחנו מדברים על ניקיטה ושרי, שבמחצית השנייה אף אחד מהם לא שיחק, זה כבר מאוד מאוד משמעותי לתקופה ארוכה כנראה, ואין ברירה, אין להם מחליפים. חבר'ה, במשחק הזה, שים לב טוב, אני לוקח את סן, אני לוקח את מבוקה, אני לוקח את חפשי, אני לוקח את אבו פאני, אני לוקח את נטע לוי, אני לוקח את אוואד, מי יודע שם בחלק למעלה עם זה? שרי. שרי, אתה יודע, הוא היה פצוע. במחצית. והיה חלש מאוד. אגב, מעבר לפציעה, אני ספרתי לך, מעבר לפציעה במסע הייתה לו עוד, הייתה לו איזה נפילה. שבעה, שמונה שחקנים שהיו חלשים אתמול. חלשים מאוד. חלשים מאוד. אני חושב שחוץ מפלניש וג'וש, גם ג'וש מגלה עצבנות בזמן האחרון. ואצילי שהוא היה בסדר, הוא לא היה גדול, אבל היה בסדר, כולם היו חלשים. ואני אומר, ככל שמכבי, אם הם יהיו עצבנים בצורה שהם היו בה, ובתקופה האחרונה אתה רואה את העצבנות, הם לא יגיעו לשום מקום. בעצבנות אתה לא מביא כלום. ולכן, רלקס, תעשו קאט. למה באנו לאוהדים? אז תעשה קאט. איציק אהרונוביץ', ערב טוב. טוב שיש הליכות, שאני יכול לשמוע אותך תמיד. היי, באהבה, יצחק, כמו שאנחנו שומעים אותך תמיד. אני בבישולים שומע אותו. בלי ניקוקים ובלי חרטוטים כמו זה שהיה לפניי. לא, אל ת... כל אחד ואיכשהו. בלי ניקוקים ובלי חרטוטים. איציק, עלית להגיד... מי מדבר? איציק, רצית... רגע, אלי, מי אתה מדבר? איציק, רצית להגיד את הדברים שלך? אני אשמח לשמוע אותה מקצועית. היות ואני שידרתי את המשחק אתמול. בניסן ישב לשמונית. והכל העינת שנים, שאני בפרשן, אני צריך לפרשן לקהל במחוליות ולתת להם הרכשה כאילו הם תופלים במשחק. אז תקשיב אותו. בדבר הראשון, מבוקה שומר על ירדן כהן, כי הוא כנף ימין, וירדן כהן, מה לעשות, הוא מגן שמאלי.
מבוקה נמצא בכלל בפינה של הסופר שלו. עכשיו, כי הוא שומר על המיקום, הסיני שמר נכון, אבל מה לעשות שכדור עומק חדר אותו? וכשהוא רץ, כן? הוא לא הגיע לירדן כהן, וירדן כהן נפל זנדה פנימה על החמש על הקרקע, וחוסר מזל משווע, לא צריך לעשות גליץ', הרבה פאניקה, הרבה מבואר חבשי, והוא דוחק את הכדור לרשת שלו, נא לא להשאיר את חבשי, כי... אף אחד לא השאיר את חבשי, אמרנו שכולם במשחק הזה אשמים, מברק בחר ועד אחרון השחקנים. רגע, ניסן, אני עניתי פה, אתה מדבר הרבה שאני אפשר לעשות אותך. חבשי עשה גול שטותי מהם כמוהו, כמו שהוא עשה, כמו שאמרת, פרימית, אבל למה לנו להסתכל על העבר? כרגע צריך להשאיר את כל הקבוצה, ומעל כולם את ברק בחר. כי ברק בחר מבחינתי לא קרא את התמונה. ואם אני יכול לבוא לסתכל ולהגיד שבקל איפה מפסידה, אם הכישור לא יעשה מה שצריך לעשות שהכדור ציירית, חד משמעית בקל איפה מפסידה, והכל מבחין משם, מהכישור, 17 עיבודי כדור להציני. אני מסכים איתך לגבי הכישור. הוא לא בסדר, הוא הולך עם הראש חצפה, הוא רוצה לנסח לזה. כשהוא הגיע עם 11 הבדל, אני יודע שיכול להיות שמחר נהיה אחד מינוס. זה הציל לי. ועם כל הכבוד, אני אמנת עליך, אתה לא יכול לבוא ולבוא להשאיר את מבוקה, או להשאיר את חבשי, ואף אחד לא יעשה את זה, ואף אחד לא יעשה את שחקן. יש ראש מערכת וברד בחר רושם. אף אחד אחר לא. אגב, לא מנקים אותו. לא מנקים אותו ממה שקרה אתמול. אמרנו שמי ש... כל המערכת אשמה. כולם הפסידו אתמול. ברק בחר והשחקנים. גם בגלל הפועל תל אביב, מבוקה לא אשם בגול. גם בגלל הפועל תל אביב, שאשם זה שוב מטר שיבד את הכדור. ופשוט דרך לו פיצוי מבוקה 4 מטר מאחור. איציק, אי אפשר... איציק, חבר, אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר להתעלם מזה שמבוקה... בשני משחקים האחרונים, כמו כל הקבוצה. כמו סן מנחם גם. הוא לא טוב. גם סן לא היה טוב. אבל זה בגלל עייפות, בגלל זה הוא גם לא היה טוב בהתחלת העונה. לא, איתן, זה לא כמו שאתה אומר. אוקיי. אתה מסלב. אתה יודע שבמוקרסת... אגב, איציק, אני לא מסלב, זו דעתי. ניסן יכול להגיד מה דעתו. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אתה יודע שהוא תשוש, והוא עייף, וגם הייתה לברק התלבטות מאוד מאוד קשה אתמול. אם ללכת עם ברק, או אם ללכת עם רז או עם מבוקה, וברגע האחרון הוא החליט על מבוקה. ובמחצית הוא היה חייב להיות מוחלף, איציק. זהו. מחצית הוא היה צריך להיות מוחלף. דקה 60 הוא היה בתוכנית לצאת, מראש, מה קרה שם אני לא יודע, אבל מבוקה רס. הוא הגיע למצבי הרמה, הוא עשה ספרינטים של 15, 20, 30, ואולי לפעמים 40, אבל מה לעשות, הוא עשה את הספרינטים של פעם, לא של החודש האחרון. והספרינטים של פעם לא מתאימים לקבוצה מליגה א', לכן הוא לא יכול להרים את הכדורים, כי אין לו חמצן במוח שהוא מגיע. בדיוק. זו הטעות. איציק. אז זה חזר להיות מבוקה ישן, זה מה שאני אומר. איציק, אני רוצה משפט לסיום על קדימה. מה קורה מכאן? יום ראשון בני יהודה, ואז חוזרים כל הכלים הכבדים. אז אני רוצה להגיד משהו לפני שאיציק יגיד. אני אגיד לך, רגיע כמו שהיום באימון, לא רואה אספות, לא רואה לחץ. יהודים כולם שיגיעו החמישה, אם זה שרי שכמובן הוא עשה אומנם אימון לבד, טיפולי, מלא. ניקיטה, אלו, קאט. ניקיטה אנחנו לא יודעים עוד לא, איך לא, לחזור. ניקיטה יחזור, אבל לא משנה, הוא יחזור לסגל. ניקיטה עשה אימון חלקי היום והוא יחזור דוניו. לסגל. ודוניו גם יחזור לסגל. אוקיי. כולם יהיו לך קאט, היה לדבדב דף, ללמוד מי מהטעויות, והיו טעויות אתמול. אין ספק, אף אחד לא מנקה. איציק את ברק מהטעויות של אתמול. בוא נשמע איציק. מאמן כמו שהוא טוב להצלחה, מורידים את הכובע גם בהפסד. איציק, משפט שלך לסיכום קדימה. היות אני קונה את הזה, הברה, פרק למראי. נחמני לנכדים שלי מלא מלא מחלות. ומלא מלא דברים שאני קונה להם, אז אתה צריך סוללות, ואתה לא יכול להפעיל אוטו מפלסטיק וסוללות. למכבי חיפה אין סוללות בכל הקבוצה, במיוחד במרכז המגרש. ואם אתה כמאמן כדורגל לא תדאג להם לסוללות, אז מכבי חיפה לא תראה איתם גם בבני יהודה. לא בכדי אמרתי לפני המשחק שמפסידים חד משמעי, אם הקישור יהיה אותו דבר. לא סתם באתי בברק... אמרת את זה, אמת. אמרת. לא משנה, אמר אבל. בקטע הזה אמר. אני לא רוצה פרק קדושות... לגבי הקישור הוא אמר. כן, שמענו את זה. כולנו שמענו את זה. אמרתי שאם הקישור ישחק באותה צורה, מכבי חיפה תפסיד. אנחנו לקראת סיום התוכנית. אני רוצה להגיד תודה רבה לאיציק אהרונוביץ', חברנו פליימקר, על הדברים האלה. תודה רבה, לאנתי, כל הדרך, אני הולך בכיף. תמיד, תמיד, איציק. תודה רבה. תודה, איציק, תודה. טוב, תוכנית... אש היום. עוד מעט, עוד מעט. תוכנית אש, אנחנו נותנים עוד 5 דקות, אנחנו חייבים יום חמישי. אני, בגללי. בגללי חייבים. לא בגללך שום דבר. לא בגללי? לא. טוב, אז דורון, אפול חיפה ערב בפתח תקווה, משחק מול אפול כפר סבא, גם את אפול כפר סבא אתה מסקר. כן.
כן, אז בוא נתחיל עבורם, עם הכל חיפה. עבורם זה משחק לתחתית, אלישה שמה, אני, מצבו... אני שמעתי אותך, בתחילת הדברים, אתה מדבר על הפועל חיפה, הזדמנות לפלייאוף. אין, זה נגמר, נחמני, די להיות... אתה יודע, יודע כמה אתה טועה, אתה יודע מה העניין? מה? לרדת ליגה. ממה הפועל חיפה מפחדים? שלא להסתבך למטה. אם הם מפסידים כפר סבא, זה שלוש פור מהירידה. שלוש נקודות. אבל אם הם מנצחים... מזה מפחדים הפועל חיפה. אם מנצחים יהיה להם 31. אם הם מנצחים הם 31, ופלייאוף עליון 33, מה הבעיה? תקשיב. בשלושים המשחקים. הם משאירים את עצמם. מה איך? לא, לא. הם צריכים לקחת... שתי נקודות, מה זה? לא, אבל יש פה עוד קבוצות שחסר להם משחקים. תקשיב רגע, תהיה... לבאר שבע חסר משחק. נו בסדר, אתה יודע כמה... שניים ולבית"ר ירושלים. אתה יודע כמה זה משמעותי? עכשיו תקשיב. אני לא רואה קריית שמונה מנצחים בסך הכל. הפועל חיפה צריכה לנצח כדי לא להסתבך בתחתית, ולהשאיר לעצמה סיכוי לפלייאוף העליונים, וכאשר סיכוי לא גבוה. הסיכוי נמוך אפילו. צריך לקחת 9-9, ולקוות שהיריבות שלהם... שזה לא תלוי בך, שלהם אשדוד בבית, וחדרה בחוץ מחזור אחורה. וזה קל? זה משחקים אש. אין קל בליגה הזו. כפר סבא היום עם אלישע לוי, למרות שכפר סבא אין לך חלוצים. בוא נגיד לך ככה, אם הפועל חיפה תיקח 9-9, יש לה סיכוי, ואני לא רואה את זה קורה. יש לה סיכוי, אבל גם לא גמור, הוא לא 100%. היא תהיה עם 37 נקודות. אגב, גם הצבא של ביתה ירושלים לא פשוט... אנוש, המצב של האנוש לגבי הפלוף. סלובודן דראפיץ' מוציא עכשיו ציטוט לקראת המשחק, במסיבת העיתונאים, וכותב, והוא אומר, נילחם על הפלייאוף העליון. נו בסדר, אז בוא אני רוצה להגיד דבר אחד לסלובודן דראפיץ'. אמר, אני מבקר את ביתה ירושלים עוד לפני שהוא הגיע מהעונה שעברה. בעונה שעברה רוני לוי, הוא מאמן טקטיקן, הוא ידע לעשות את ההתאמות הדרושות, לכן הוא הגיע למקום השלישי. אם דראפיץ' יחשוב שיבוא לשחק כדורגל בצורה שווה מול מכבי תל אביב, זה אומר להסתכל להם בלבן של העיניים, לבוא לשחק כדורגל התקפי, קוסט טו קוסט, מכבי תל אביב מרסקת אותו. אם הוא רוצה להוציא נקודות מהמשחק הזה, הוא חייב לשחק טקטי, מבוקר, קצב משחק איטי, לבנות על התקפות מעבר. והפועל חיפה היום? הפועל חיפה היום היא יותר טובה מהפועל כפר סבא. היא צריכה לשחק כדורגל. היא צריכה לבטא בדיוק ככה. הפועל חיפה בלי שני שחקנים. לבטא את החוץ, אבל זה קרב. ליבור מלול ובלי תורג'מן. שהם לא היו בקושר, אני יודע מה. אבל זה קרב קשה, עם קבוצה שהיא מדממת. סרדל עולה למגן ימני? סרדל עולה למגן ימני? סרדל? מגן ימני. מה זה סרדל? משחק אחד בלם. בסדר, זה נכס למועדון. שחקן העונה. לא סתם שחקן העונה כל פעם אצל האוהדים. אבל אני חושב שהפועל חיפה תיקח את השלוש נקודות שם. אבל אם לא, אז אוי ואבוי להם. באמת, כמו שדורון אומר, יכולים להסתבך גם תוצאה שלך ערב דורון. אם הם לא מנצחים המזם, זה נגמר סופי. תשמע. של מה? של הפועל חיפה? כן. יש לי ניחוש, מה תגיד? 2-1 הפועל חיפה. רגע. אולי בלי האוזניות אני אשמע. למה? גם לא, האוזניות האלה... אוקיי. את הכול. 2-1 הפועל חיפה. לקח לך קשה להגיד. הפועל, חשבתי תגיד כפר סבא. הפועל חיפה. אני הולך על 1-1. 1-1? כן. טוב, אז היום זה באמת נגמר. אז היום תם הטקס. שמע, גם אלישע לוי שם בצרות צרורות. היום תם הטקס. אם אלישע מפסיד, חבר'ה... ויצטרכו לרכוש שם... הם יורדים ליגה. הם יורדים ליגה. הקניונים נפתחו, אבל נחמני, לא? עלולים לפה לרדת. כל יכול להיות. הקניונים נפתחו, לא? נפתחו. אפשר לקנות הלבשה תחתונה. כל הרשתות עובדות, לא? כל מה שאתה אוהב, נכון? אני מקווה... בייבי דול, זה הכל הולך, לא יכולים לקנות, לא? ניסן! להם צריכים, אני לא בעליון. קודם כל, הלוואי והפועל חיפה תנצח ותשאיר לעצמה סיכוי, אבל אם לא, היא בצרות. מה עושה מכבי תל אביב מחר מול הפועל כפר, מול ביתה ירושלים? אבא, עם כל הכבוד בתאריך שנראים, מכבי תל אביב עוברים. היום? אתה יודע מה הלב רוצה? עזוב הלב, מה יהיה? אם דראפיץ' ישחק כדורגל הגנתי מבוקר, יש סיכוי לתיקו בקונסטלציה מאוד מאוד. לא מאמין, לא מאמין. תכלס? לפי דעתי אחרי שמכבי תל אביב ראו אתמול את המשחק של מכבי חיפה, יבואו בעריות. 3-0 הם ידרסו את ביתר. איזה שאלה, זה פערים אדירים יש בין שתי הקבוצות האלה. למרות שקראתי שון לובן ממשיך עם הרוטציה, השבעה שלא היו בסגל. בוא אליהם בכל הרכב טובים, מה יש? בסדר, אבל עדיין... הם רעים, נכון, נכון. אבל עדיין היה חסרה להם הרבה איכות נגד הפועל. לא צריך איכות, צריך להיות רע היום. במשחקים כאלה להיות רע, לקחת. צריך להיות רע, ושגם השופט יפסול לך קר. בסדר, לקחת את הנקודות בכוח. זה עוזר תמיד. מכבי חיפה חייבת לשנות פאזה. בכוח לקחת את הנקודות מעכשיו. דורון, אתה רעב? לא. אתה לא רעב? באתי אחרי. לא צריך. למה, מה קרה? לא, לא. חשבתי שאתה רעב, אם היית רעב, הייתי זה, אבל אתה לא רעב, אז לא קרה כלום. אני נוסע עכשיו לדוח על המשחק של סכנין. אז בגלל זה אתה לא... תאכל שם הכנפת. אתה תאכל כבר שם. ניסן קניאס, תודה רבה על היום, תודה רבה דורון בן דור, חברנו. זה נדיר שאני לא רעב. בוא נראה עם סופר מימר. אם יהיה משהו, אתה תאכל. תגיד לי, מימר ממשיך... עכשיו גירית לי את הראש. מימר ממשיך את ההצגה, שזה כאילו משחק אחד וזהו. אני חושב שסכנין מנצחים גם היום.
משחק אחד לדעתי. משחק אחד, וואי. אני חושב שסכנין... הדקו, תקו. תרשום, סכנין מהתחילה. וואן מאט שואו זה מימר, לא? זה מימר גדול, אבל בזה. תזכור. אבל המשחק הזה נותן להם אוויר. אתה יודע מה אני מציע? סטארט-אפ. מימר, כל פעם עובר קבוצה, כל שבוע עובר קבוצה. הוא אלוף? לא. מי שצריכה הכי הרבה, לוקח אותו. טוב, תן לנו לסור לתוכה. עכשיו, פול חיפה צריכה נקודות, מימר מאמן. מכבי חיפה צריכה לנצח את בני יהודה, מימר מאמן. כל שבוע הוא מאמן קבוצה אחרת, כל פעם, כל שבוע נשאר לנצח. טוב, חברים, חוזר למשחק אחד כל שבוע. יום שלישי, אנחנו שוב כאן עם הפלייאוף. הוא 7-7, לא, במשחק ראשון. ראשונים, 6-6. מחר, קטן מ-2, יום האישה הבינלאומי, חברים, יום חשוב. למה אין יום הגבר? יש. יש? יש, פשוט הוא מקבל פחות תהודה מיום האישה. תקשיב, אני... זה משהו כמו הודעות של איגוד השופטים, יום הגבר. כל הכבוד לקטע הזה, יום האישה, יום הנישואים, יום האהבה. יום האם, יום הזה. די כבר, כמה אפשר להוציא ולגייס ולגייס, ויום... תגיד לי, בלי זה אתה לא מגייס, אתה לא בעצם. לא, למה? יש יום נישואים, יום הולדת. קודם כל... אני תקשיב. הרגלתי את האישה, יום נישואים, יום הולדת. עכשיו, יום הולדת לא צריך לקנות, למה? אני נולדתי יום מלפניה. אז מה, תקנה לי ואני אקנה לה? סתם. אני תמיד אומר לאשתי, 365 יום בשנה זה יום האישה, תקני מה שאת רוצה, רק אל תיפגעי שאני לא קונה בימים האלו, כי אני תמיד תוכח. די עם הימים האלה, אתה יודע כמה ימים, בואי נע. ומה איתנו יום הבעל, יום הגבר, אין דבר כזה. יום הגבר מקבל... דורון, תקנה. אני קונה. אני זוכר אותך ביום הניסוי, עם איזה פיקניק לקחת את אוסי. אה, זה תקופת קורונה. בטח. יום הגבר... הכנת על החביתה, מטורף. לא, זה לא נכון, זה היה סלט. יום הגבר... סלט וחביתה. סלט? סלט וחביתה. ענק, יום הגבר... מה ענק? רגע, דורון, רגע, רגע, רגע. למה אפשר לנסוע לחול? לא, אבל עושים דברים אחרים. יום הגבר מקבל חשיפה. כן. כמו הודעה של איגוד השופטים אחרי הפסילה של השאר. אתה יודע, כזה בצנען, כזה בצד, איזו הודעה של שורה. וככה זה יום הגבר, אותו דבר. גם אני מאוד כועס על מה שקורה שם. זה שכונה. כן. זה שכונה. כן, אבל צריך להגיד. תגיד לי, אם חברה ציבורית שמונפקת לבורסה, קורה משהו רציני אצלה בחברה, היא מוציאה שורה כזאת, אתה יודע מה קורה למניה שלה? מתרסקת אותה חברה. מתרסקת. טוב. הם מחזיקים במניות של הציבור. הם ריסקו את כל האימון של המניות של הציבור. אף אחד לא מאמין בהם. אף אחד לא מאמין בהם. אנחנו לא בבורסה. לא משנה, אבל אוקיי. דורון, סל דוחה. חן חן. ניסן קניאס. ואוהבים אתכם, ותהיו חזקים, וכולנו ביחד. תודה רבה על הדברים, על הטכני ועל הדיגיטל, ותודה רבה לכם על זה שהייתם איתנו, שיתפתם, הגבתם, זהו חברים, רק בשורות טובות, שבוע טוב, ביי ביי. הפלייאוף בחסות, קבלו שלושה דברים קלים בסדר עולה, גרגר אורז, נוצה, ולהחליף רכב בקליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים, רכב קליל, ברקת שבע חיפה. יש מתווכים ויש רימאקס VIP חיפה. רימאקס VIP חיפה, סוכנות הנדלן המובילה בצפון. שירות VIP עד המפתח. חפשו בגוגל רימאקס VIP חיפה או בפייסבוק. 04-852-1111.